משחקי מילים למתחילים. קמץ פתח. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. אבא, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, אגף, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, גמל, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, בטטה, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, פרה, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, חסה, זו המילה. נפלא. מצאנו מילה ועוד מילה. כעת נסו מההתחלה. שטותיות. מילים לקריאה ראשונה. כתבה ריקי זקן. אגס, טס לחלל. בננה, אפה, לסל. גמל, אמר, חבל. דג, אחר, אננס. אדס, שטה על פנס. וב,
תלה, ענן. זחל, חלץ, נעל. חסה, שרה, לסלט. טווס, עמד, על האף. יד, שאגה, על קד. קד, קפץ, ביער. למה, שאלה, כמה. מחק, בלה, דג. נחש, ענד, טבעת. סבא, שר, לקרחת. עגלה, שטה, לים. פנס, פגש, פר. צב, רקד, על הספה. קטר, ישב, על אננס. רעשן, קפץ, לסלט. שפן, אף, על גל. תמר, גרר, הר. אתה קורא, נפלא. הנה, הנה, בא. עכשיו נקרא, מה יצא? אבא. הנה, גא. הנה, מה? ולמד, אחרונה. עכשיו נקרא, מה יצא?
גמל. הנה דה וגימל, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. דג. הנה אה וגה ורש, אחרונה. עכשיו נקרא מה שם הילדה. אגר. הנה ו ועוד ו, עכשיו נקרא מה יצא. ו. הנה ז וח ולמד, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. זחל. הנה תה והנה וה וסמך, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. טווס. הנה יה ומם סופית, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. ים. הנה קה והנה פי סופית, ואחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. קף. הנה לה והנה מה, עכשיו נשאל יחד. למה? הנה מה והנה ח ורש, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. מחר. הנה נה והנה ח ושין, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. נחש. הנה סה והנה בא, עכשיו נקרא מה יצא. סבא. הנה אה והנה פי סופית, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. אף. הנה פה והנה רע, עכשיו נקרא מה יצא. פרה. הנה צה וח וקוף, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. צחק. הנה קה והנה למד, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. קל. הנה רע וצדיק סופית, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא. רץ. הנה שע ורש, אחרונה. עכשיו נקרא מה יצא.
מאושר. הנה תא ומה פרש אחרונה עכשיו נקרא מה יצא. תמר.